אומגה 3. למה זה? לחיזוק. חיזוק של מה? חיזוק של הגוף הזה, צריך את זה כל פעם, כל מיני ויטמינים וכל מיני דברים טובים כדי להתחזק. עכשיו אתה לוקח תרופות? כן, אני עכשיו לוקח, כן. היא תכף מביאה לי. אני לוקח 3 פעמים ביום תרופות, בוקר, צהריים, ערב. זה כזה קבוע. כדי... אני חייב לפי הוראות הרופאים. איזה כדורים לקחת עכשיו? עכשיו אני לקחתי כדור של סידן ונכד לחת דם. בצהריים אני לוקח כדור לדילול דם וגם כן נכד לחת דם, ובלילה אני גם כן לוקח עוד הפעם סידן וגם כן כדור נגד שני סוגים של לחת דם, זהו. 12 כדורים ביום. למה אתה לוקח כדור הסידן? יש אוספרוזיס, זו מחלה שנשארה לי עוד מהשואה. יש לי אז 30% נכות על זה. והרופאים אומרים שזה בגלל מה שעברת בשואה. זה כן, זה אושר על ידי הוועדה המיוחדת של ניצולי השואה, שגם המחלה של הסרטן שיש לי וגם המחלה האוספרוזיס זה מחלות שהם יודעים שזה כתוצאה מהסבל הרב שאדם עבר בזמן השואה, בזמן שבתור ילד שקיבלתי את כל הבלגן, וזה יצא בגיל מבוגר, המחלה התפרצה אחרי גיל 70. כשסבא היה חולה, איך התמודדת עם כל קשה, זה היה. בגלל שגם לעזור לו וגם לשרת אותו וגם ניקיון בית והכל, זה לא פשוט. ספרי על משברים שהיו לך באותו... משברים? כשהיה לו את התופעות הלוואי והייתי צריכה כל פעם להחליף לו כמו תינוק, טלטולים ומכנסיים, וזה בעיות קשות היו, זה לא פשוט. אבל לא נשברת, אני רואה. מה לשבר? זה בעלי. זה לא מישהו זר שאני אשבר. אני חייבת, איך אומרים. הוא קיבל את מלוא תשומת הלב, מה זה? זה עניין שבאמת חיים ומוות. נכון, ליוויתי אותו בבית חולים, הייתי צמודה אליו, הייתי קמה ב-5 בבוקר כדי להגיע בזמן אליו. פעם אחת הוא התעלף בבית חולים, היה לו מזל שהגעתי בזמן. אז תפסתי את זה, ואז האחיות מיד רצו וטיפלו בו. זה לא היה פשוט. חושבים בטח כל יום אני יושבת ככה. איזה טוב. היום כבר השתבש היום, ככה שאני כבר יושבת. אני רואה שגם שהיו לדני בעיות, את תמך בו ועזרת לו וכל... זה כבר הוא צריך להגיד. זה נכון, אני אמרתי כבר לכם ש... אני ודאי תמכתי בו. אבל מה את תומכת? אני לא יכול לזוז בלעדיה. כן. את ממש עזר כנגדו, כמו שאתה אומר. הוא איש הברזל שלי. מה, כשהיית ילד, מה היו טיב היחסים שלך עם אמא שלך אחרי המלחמה? כללית יחסים רגילים, אבל זה לא אותם היחסים הטובים מאוד שהיו בזמן המלחמה. איך אמא שלך הגיבה שהיא ראתה שהוא לא כזה מקבל אותך? האם היא תמכה בך, היא תמכה בו? היא תמכה בו, ושנולד להם ילד שאחה... אח שלי החורג שהוא נולד, אז היחסים, גם אמא שלי תמכה בו, לא בי. הרגשת קנאה? הרגשת בדידות באותו זמן?
הרגשתי קינה, בדינות, וניסיתי לבוא אליהם, לגור איתם, ושום דבר לא יצא מזה. אתה אמרת שלא הזמינו אותך לחתונה, ולא ידעת בכלל שהם מתחתנים בה. אז ספר קצת על ההרגשה שלך באותם זמנים. אחרי שנודע לי, אז הייתי המום. זה ברור, זה התחתנה, ואחר כך היה הילד, ואני הייתי מחוץ לעניין, לא, אפילו בסיפור, אפילו לא דיברו איתי, לא אמרו לי מילה, ופתאום נפל עליי הכל. אז עד שצריך להתגבר על הכל, התגברתי. בסופו של דבר, התגברתי על הכל, כי היו הרבה דברים לא טובים בדרך, אבל... יום השישי, בכלי השמם כל הארץ כל צבעם, ויוכל עם המשווים מלאכתו אשר עשה, וישרוד בעם השביעי מכל מה שעשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת המלאכים אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. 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 שבת שלום. המשפחה זה התרופה הכי טובה שיש לכל מחלה.